שלום לכולם, כאן גיא מ-YJ Gaming, והיום אני אראה לכם את המדריך לגליצ'ים בעם פרק 2. אז אינטרו ומתחילים. אוקיי, אז היום במדריך לגליצ'ים בעם אני עומד להראות לכם שני גליצ'ים. לפי דעתי הם מאוד מגניבים, אפשר לעשות איתם הרבה צחוקים. הגליץ' הראשון הוא איך להיכנס לתחנת המשטרה. הגליץ' השני הוא יהיה איך להשיג מסכה, שפשוט אי אפשר לקנות אותה בשום מקום. אז בואו נתחיל. אוקיי, לגליץ' הראשון אתם צריכים לקחת אוטו גבוה ולהעמיד אותו פה, ככה. אתם נכנסים לפה, פה, במקום הזה. ממש במקום הזה, איפה שאני נמצא עכשיו. אתם נכנסים, השער צריך להיות לכם פתוח, הוא נפתח גם מבפנים וגם חוץ, אם הוא סגר, הוא פשוט בא והוא נפתח, אוקיי? אז עכשיו, אתם צריכים להעמיד את האוטו ככה, חובה שזה יהיה אוטו גבוה, ככה, באלכסון ושיהיה רווח בין הקיר לאוטו, אוקיי? עכשיו, אתם צריכים לקחת תנופה, לקפוץ, להיתקע בין האוטו לקיר, דקה. זה לוקח קצת זמן, לא תמיד מצליחים בפעם הראשונה. שנייה, הנה. אוקיי, הנה אנחנו בפנים. שימו לב שרוב הדלתות צריכות להיות פתוחות. הנה, גם הדלתות של תאי המעצר. יש פה ברזייה שהיא גם לשירותים. יש פה, הנה, יש פה 3 תאים. יש פה איזשהו משרד. יש פה, נראה מה יש פה עוד. אוקיי, לא, הדלתות האלה סגורות. אוקיי, יש פה מדרגות שאפשר לעלות בהן. והנה יש פה דלת. הנה יש פה שוטר אחד מכוער. וכמובן שאפשר להוציא פה גם נשקים, לירות, הכל. ואם תהיה לכם משטרה, אז תעזבו את זה. המשטרה לא תוכל לעשות לכם כלום. אתם נעולים פה פשוט. אוקיי? פשוט נעולים פה. הנה אתם יכולים להשתמש פה במחשבים. המקום הזה ריק. הנה המחשבים, הנה אני אפילו אשבור אותם. אשבור את המחשבים, המהירה לא יעשה לי כלום. הכל. יש פה עוד מחשב? לא, אין. אוקיי, אז הנה נראה מה יש פה עוד. יש פה עוד חדר אחד. זה משרד נראה לי של צ'יפ או משהו. לא יודע, נראה לי של מפקד. יש פה, זה חדר נראה לי פה מדברים, לא יודע. אבל זה דווקא נעול. אוקיי, יש פה דלת לאיזה חדר הלבשה. אוקיי, יש פה מדרגות לגג, אני לא אעלה בהם, אין שם כלום. אוקיי, זהו, זה כל המקום, אפשר לשחק פה עם חברים, לשחק שוטרים וגנבים. לגנוב ניידת, לעשות פשעים, החברים שלכם יתחפשו לשוטרים, יתפסו אתכם, ויעצרו אתכם, ויכניסו אתכם לתאי המעצר. אוקיי, עכשיו בשביל לצאת מפה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להתאבד. אוקיי, זה הכל, להתאבד, ואז אתם, אני אקח את הסם. זהו, התאבדתי, והנה אני יוצא. הנה זהו, זה הוציא אותי. טוב. אז עכשיו, כן, לגליץ' הבא, אני אזמין את האוטו שלי.
Calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll bring it to you. ואני אסמן את הבית שלי. אוקיי. עכשיו בגדים של שוטר אני לא יודע איך לעשות, תאמינו לי שחיפשתי הרבה, אבל בגדים של גנב דווקא הצלחתי, זה אמור להיראות ככה, לא אמור, זה נראה ככה. לא הוצאתי את זה מפה. בגדים של גנב זה כולה מכנס כתום וזפייה לבנה, זה הכל. זפייה לבנה, אם בא לכם גם איזה שרשרת כזאת מאפנה של אסירים. לאסירים גם מתאים קעקועים ובנדנות, אבל אני מעדיף שהוא יהיה בלי בנדנה. אני מעדיף שיהיו לו סימנים של מכות, זה נראה יותר כמו אסיר. שיהיו לו נעליים שחורות, בלי ספורטים, לא נעלי ספורט או משהו. סתם, נעליים פשוטות. שחורות, זה הכל. אוקיי. אז כן. אוקיי, כן. אז כן, אני יודע שהמוסך של די מאפן, יש לי את האוטו החינמי. פשוט אי אפשר למכור אותו. כל מה שאני צריך זה ספורט טוב, זינטורנו ואופנוע טוב, הקוצ'ו. ואופנוע זה סתם בשביל הצחוק. טוב, אז בואו נעלה למעלה. אוקיי, עכשיו, בפרק הקודם של המדריך לגליצ'ים בעם, בפרק הראשון, הראיתי לכם שכשאתם הולכים לטלסקופ, אז אתם בעצם מאבדים את המסכה. אז המסכה שאני אראה לכם, זאת שאמרתי לכם שאי אפשר לקנות אותה, היא נמצאת, לא פה, הנה. היא נמצאת עם הבגדים האלה, ומה שאנחנו בעצם רוצים להשיג זה את המסכה. אז הנה, אתם צריכים לקנות, שיהיה לכם אחד מהבגדים מהסוג הזה, יש צבע לבן, שחור מה שיש לי, יש כחול ויש צהוב, אוקיי? אז אי אפשר לקנות אותה, אפשר לקנות מסכת אב"ח אבל אחרת, את זאת אי אפשר. עכשיו, מה שאתם צריכים לעשות זה כמו בפרק הקודם כששילבנו את המסכה עם הכובע ועם המשקפיים, אתם צריכים לרוץ לטלסקופ, ללחוץ מקש שמאל, ימין, שנייה לא עצר איתו, אתם צריכים לרוץ לטלסקופ, הנה, לרוץ, מקש ימין, עכשיו הוא יסתובב, הוא לא יעמוד. עכשיו כל מה שאתם צריכים לעשות זה להחליף לבגדים שאתם רוצים שזה יהיה על זה. הנה יש לי פה את הבגדים הרגילים שלי, הנה זה, עכשיו אני פשוט מתרחב. והנה, אני עם המסכה הזאת פשוט חזרה לי. כן, ובמקרה אני פה עם משקפיים. עכשיו, זה עושה לכם שיער חלק, אבל זה לא אמור להפריע לכם. אתם יכולים להשתמש במסכה הזאת עם כובע, אם בא לכם, הנה ככה.
ואז פשוט בקושי רואים את מה שיש שם מאחורה. קיצור, אז אתם יכולים עם המסכה הזאת לשים כובע כמו שלימדתי בפרק הקודם. וזהו, זה הכל. גליצ'ים פשוטים. כן, אז תעשו סאב, לייק, תשתפו, תרשמו תגובה, ויאללה ביי.